ג'ו ביידן התקבל הבוקר בחום בפריז בפתח ביקורו בצרפת, אבל בבית חיכו לו חדשות פחות מחמיאות. This new reporting, the headline is behind closed doors, Biden shows signs of slipping. Participants in meetings say the 81-year-old president performed poorly at times. כתבת התחקיר הגדולה של וול סטריט ג'ורנל טוענת שביידן מתדרדר, שיכולותיו הקוגניטיביות דועכות. There is some movement and I don't want to choose my words. There's some movement. There's been a response from the opposition, but from Hamas. כל מי שעוקב אחר ביידן מכיר את התופעה, הנשיא האמריקני נוטה לשכוח שמות, לעתים נראה שהוא מתקשה למצוא את המילה שחיפש. The president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow. כן, הסיסי הוא נשיא מצרים, לא מקסיקו. ולא, פוטין לא מפסיד בעיראק, אלא באוקראינה. זו אינה תופעה חדשה, ביידן בן 81 מתבלבל לעתים בהופעות ציבוריות, אבל תחקיר וול סטריט ג'ורנל טוען שגם בישיבות סגורות הוא לעתים מתקשה להתמקד. הוא חזר על עצמו שוב ושוב, אמר הרפובליקני קווין מקארתי על שיחה עם ביידן. לא היה אפשר להשתתף בישיבה בלי להרגיש אי נוחות ממצבו, אמר פוליטיקאי אחר על מפגש נוסף עם הנשיא. הגורמים שהתראינו לכתבה סיפרו כי ביידן נקלע לשתיקות ארוכות, סוטה לעתים מהנושא או נצמד בהקשנות לדף המסרים שמולו. חברת הקונגרס ג'קי וולרסקי, אותה חיפש ביידן, אכן לא הייתה שם. היא הלכה לעולמה חודש לפני כן. הקושי של ביידן להתמצא במרחב מביא לפעמים ללעג עליו, אבל האם התחקיר של וול סטריט ג'ורנל חושף בעיה אמיתית? האם מנהיג העולם החופשי והמועמד לנשיאות אכן מאבד את יכולתו הקוגניטיבית? הבית הלבן טוען, התחקיר מוטה פוליטית. יריביו של ביידן עומדים מאחוריו. So yes, does he move a little slower and speak a little softer than he did 15 years ago when he was vice president? As former speaker McCarthy says sure in the does. piece. Sure does. Yeah. I think most 81-year-olds do, or most people are different than they were 15 years ago. This does have the feeling of Trump acolytes laundering their attacks through a reputable prestigious news organization in the Wall Street Journal. ואי אפשר להתעלם מההקשר הפוליטי. התחקיר מתפרסם ימים אחרי הרשעתו של יריבו דונלד טראמפ בפלילים בבית משפט בניו יורק. בסוף החודש ייפגשו טראמפ וביידן לעימות פומבי ראשון לקראת הבחירות, ועל הפרק יעמדו כל השאלות, כולל הכשירות הקוגניטיבית של המועמדים, האחד בן 81, השני צעיר ממנו ב3 שנים. נתן גוטמן, וושינגטון.